עם ישראל היקר, את המכה הקשה שספגנו, באמת אי אפשר לתאר אותה במילים. כולם כואבים, יש כאלה שהכאב אצלהם הוא כאב שלא נפסק. כי יש אנשים שקיבלו את הבשורה המרה, יש להם קבר, יש להם לאן להגיע. אבל יש לנו הרבה מאוד משפחות שבאמת נמצאות בחוסר ודאות. במצב הכי קשה שיכולה להיות אמא או אבא, אח, אחות, בן, בת, זה לא משנה. כל אותם החטופים, מה המשפחה שלהם עוברת? תחשבו איך אנחנו יכולים לקחת חלק ולעשות כל שביכולתנו כדי לעזור להם. אנחנו מכאן רוצים לשלוח מסר לכל משפחות החטופים, לבקש מה שמתברך ולאחל לכם שבמהרה, במהרה, ממש במהרה, תכף ממש, הקדוש ברוך הוא ישחרר את כולם בריאים ושלמים לביתם, ושבו בנים ובנים.